What is this, grappling? Most of it, just pull him off, man. Put your hands up. Knock him out, knock him out. Ah, should have been a kick. Kick. Moshe, do the spinning kick. Go inside. Someone's tired. Just because you're tired, don't blame it on other people. איפה למדת? אתה מחפש ללמוד משהו? כן. מה אתה מחפש? כמה זה הרבה זמן? מתי? אתה מחפש אומנות או אתה מחפש? שם היה כלי נשק? גם? רק חרמות? כמו שם. הפינה, צד ימין. מה זה? מה זה רוצה? זה סתם קרבות, זה לא קשור. זה כאילו קרבות, זה לא ה... פרי פייטינג. אתה צריך ללחם בכביש, זה רק מה שיעיל, יעזור לך. לא מה שיעיל. מה זה?
22 22